צריכים לדעת. היושר שהתורה תובעת מאיתנו, רבותיי, זה הדבר הכי יפה שיכול להיות בעולם. היושר הזה, האמת של היושר הזה. תארו לעצמכם, רבותיי, שבו בנפשכם הדברים שדיברתי עד עכשיו, אם החברה הייתה נראית כך. איזה עולם היה לנו? תגידו לי אתם. איזה מין עולם היינו חיים היום? לא תקלל חרש, לפני עיוור לא תיתן מכשול, ויראת מאליך אני אדוני. מה זה לפני עיוור לא תיתן מכשול? הוא עיוור בדבר, אומרים חז"ל. הוא לא יודע את העניין הזה, ואתה נותן לו עצה שאינה הוגנת לו, אתה משקר אותו. אתה עוקף עליו ואומר לו איזה עצה לא הוגנת בשביל לגנוב לו איזה משהו, לעבוד עליו. לא תעשו עוול במשפט, לא תישא אף נדה, לא תדע, לא תלך רכיל בעמך, לשון הרע. לא תעמוד על דם רעך, אני אדוני, לא תשנא את אחיך בלבביך, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תשא להפחית, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, ועבדה לרעך כמוך, אני אדוני. תראו כמה, תראו איזה יופי. מה אין כאן? רבותיי, זה עוצמה. זה עוצמה של חיים. פה זה הוראות לחיים תקינים. הוראות לחיים אמיתיים, הוראות לחיים עם אחווה, הוראות לחיים שאין אנשים שמתברים פה כך אחד בפה ואחד בלב ומאחורי הגב אחרת. לא, התורה לא מרשה. האהבה שלו היא אמת. מה שנקרא תוכו כברו, מה בפנים, מה בחוץ. כמה אנחנו מתגעגעים לעולם כזה, לצערנו שזה בגדר חס ושלום של עולם, העולם הולך ונעלם. אתה כבר לא יודע ממי לפחד ומי לא, במי להאמין ומי לא. איך יכול להיות? אני שומע לפעמים אנשים, איך שהוא היה החבר הכי טוב שלו, איך הוא עשה לי דבר כזה? איך הוא עשה לך? כי אין לו יראת שמיים. כי אין לו יראת שמיים. איי, אברהם אבינו אומר, רק אין יראת אלוהים במקום הזה והרגוני.